אהלן חברים, לפעול היא פועל בבניין פעל. בואו נטה את המילה הזאת בכל מיני הטיות. איך אומרים he acted? הוא פעל. We acted? פעלנו, או אנחנו פעלנו. We are acting, אם אנחנו גברים או קבוצה מעורבת. אנחנו פועלים. They are acting, אם הן קבוצה של נשים. הן פועלות. I will act, אני, או פשוט בלי אני. אפעל. You guys will act, אתם תפעלו. אפשר גם בלי האתם. אהבתם את הסרטון? שתפו עם חברים. אוהבים ללמוד עברית? הצטרפו עכשיו לרשימת הדיילי דוס שלנו בכתובת ydth.ulpan.com ותקבלו גם אתם בכל יום מילה חדשה או ביטוי חדש ישירות עליכם ובחינם. יאללה חברים, להתראות בדוס הבא.